בלקוני TV תל אביב, אני שחר זלצמן, אנחנו כאן על הגג של סטודיו נעים עם קוברי. שלום. מה העניינים? אחלה. מה אתם הולכים לנגן? סנטיאגו. נו בראש. תודה. בטלוויזיה תוכניות מצוירות בספרדית, תנועה אחת עם אור צהוב, אני מרגישה כפייה לעשות משהו. שלוש מדינות בביס אחד, כשאת הרבה זמן לבדך, הריח המוכר של השתן שלך מתחיל לנחם אותך. נעים לבד את זה כבר ניחשת, ומלהיב תמיד לקום כשבא. אני לא ציפיתי לחפש את הקול שלך בין כיסאות הרכבת. בן אדם חופשי, חופשי, חופשי! תודה. יס, איזה יופי. תודה רבה. מי אלה קוברי? אנחנו פה, מאור אלוש, זיו זק, שהוא גם המפיק. איתי כפיר, לירן פרידמן. וזה בעצם מתוך האלבום השלישי. נכון. שאיך קוראים לו? קוראים לו בת סכונים. והוא יושק איפה? הוא יושק בבית קנדינוף, ביפו, בצערי יום שישי, ביולי, ב-13. יום שישי, ה-13. זה תהיו שם. שישי כאילו, ביוני. נכון. ל-6, ל-13. יס. קלטתם. טוב, אז תודה לכם, ונאחל לכם שתעשו חייל ושיהיה בהצלחה. תודה רבה, תודה בלקוני. ותודה רבה לבלקוני TV, ולאופיר בן שמעון, ולמישקה גינדין, ולבית ספר רימון, ולסטודיו נעים. לשחר זלצמן. לשחר זלצמן. יאללה, ביי.